2020. אנחנו פותחים בנאומים בני דקה. ראשונת הדוברים, חברת הכנסת מאי גולן, בבקשה. אני רק מבקש, אנא, מכל חברי הכנסת, להתכנס למסגרת של דקה. בבקשה. אדוני היושב-ראש, אני רוצה להעיר היום את תשומת הלב של מי שצופה בנו ושל חברי הבית לנושא שאולי לא מדברים עליו, אבל אני מקבלת עליו באמת אין ספור פניות, וזה חסימת פיות של ממש והשתקה של לא מעט אנשי ימין בישראל ברשת החברתית. ואני אומרת, חצי שנה האחרונה מגיעות אין ספור תלונות על כך שבפייסבוק וברשתות החברתיות כמו הטוויטר, אבל בפייסבוק במיוחד, נחסמים על לא עוול בכפם, בלי הסבר למה הם נחסמו, בלי אופן לערער, פשוט דפי פייסבוק שלמים של אנשים שמרגישים באמת את הזכות להביע את קולם ואת דעתם בתוך רשת הפייסבוק נחסמים לחלוטין. ואני מנצלת את הדקה שלי פה לקרוא מכאן למנכ"לית פייסבוק בישראל, עדי תאני, שבאמת שמחנו מאוד על כך שיש סוף סוף מנכ"לית של הרשת החברתית הגדולה הזאת, לשים לב לכך שיש פה ציבור שלם שמרגיש שמשתיקים אותו תרתי משמע. אני מקווה שלא נהפך לעוד דור ברשת הפייסבוק שמרגיש שגם משם מדירים אותו. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת מתן כהנא, בבקשה.